בעניין השטיחים התעשייתיים שקיימים הרבה בארץ, כגון קרמל, בלגים למיניהם וכל מיני סינתטים למיניהם, הטיפול הוא בו מאוד קרוב לעניין של הטיפול בשטיחים העבודות יד, על אף שהוא פחות מוכר לאנשים בקטע של לאוורר את זה ולהפוך אותו ולהוציא את האבק כמה שניתן מהשטיחים האלה. מאוד חשוב להיזהר מלשים עציצים על השטיחים בפינת החדר, כי מהעציצים האלה מחלחלים מים ופתאום יום בהיר אחד קמים עם חור באמצע השטיח. גם לזה יש פתרונות, גם בזה אנחנו מטפלים, אבל מאוד צריך להישמר. נשפך מים, קרה והיה ונשפך מים, או העוזרת שפכה מים לידלי, לנגב, לספוג את כל המים, להוציא את זה לאוורור ולהחזיר. לתת לדבר להתייבש את השטיח כמו שצריך ולהחזיר אותו הביתה. ואם זה באמת רציני וכמויות של מים, מהצפות כלשהם, סתימות של ברזים, ממכונות כביסה, להתקשר למומחים ולמקצוענים הם יבואו מיד לטפל ולקחת את השטיחים לטיפול ויחזירו אותם כחדשים.